שלום לכם, תודה שאתם יחד איתנו, Content on OTV, זוכים לארח יוצרים מהארץ, מהעולם, להציץ אל מאחורי הקלעים של תהליך היציאה לאור שלהם, אל סיפורים שחלקם לא סופרו מעולם. ירמי אולמרט, ספר חדש, מסעות חיי, שלום לך ירמי. שלום, בוקר טוב. ואנחנו ככה דולים ביחד בתוך נספח התמונות באתר, בספר, בהרצאות שלך, תמונות מאוד מאוד מיוחדות, ואנחנו ככה מבקשים מהצוות שלנו כאן באולפן להריץ תמונה אחת, שהיא תמונה שהיא מאוד מאוד מיוחדת ולקוחה מן ארומה שלך מהעולם. התמונה הזאת, בבקשה. מאיכן היא לקוחה לנו, התמונה הזאת? כן, אחת המשימות. שרואים אותך ככה בתוך מה שנקרא נסיעה מבצעית, הגנרל מחול, נראה כמו שלוחו יד ימינו של ולדימיר פוטין. אנחנו בזמנו הוזמנו בעצם מישראל, הייתה מוזמנת כבר מזה הרבה שנים, לסלון האווירי בפריז. כן. ובתקופה שהייתי מזכיר הצבאי של שר הביטחון, חזרה על עצמה ההזמנה הזאת. עכשיו, הרוסים אז כבר גילו עניין, נקרא לזה יותר, ודאי יותר חיובי, אבל יותר מעמיק בכל מה שקורה פה, נקרא לזה בזוויות הצבאיות למיניהן. ובעצם קיבלנו הזמנה שאסר לענייני תעשיות אוויריות של ברית המועצות, מעוניין להיפגש עם שר הביטחון. עכשיו, הם ידעו, אני מניח, אני סומך על הרוסים בעניין הזה, שהשיעורי בית שהם עשו, שמי שארץ גם היה איש התעשייה האווירית בזמנו. מהנדס, איש מבין דבר אחד או שניים בתעשיות, ביטחוניות. אנחנו יודעים את כל חלקו ובעיקר את אכזבתו על הפסקת פרויקט הלוי בזמנו וכך הלאה. והיה צריך להכין את הביקור הזה, זאת אומרת, לתאם ולראות על מה מדברים, מה לא מדברים. ולכן הוא ביקש ממני אז לצאת יותר מוקדם בעצם לפריז, בתיאום עם המשלחת שלנו שכבר הייתה, חלקה כבר יצאה קודם, ולהיפגש איתו במשרדים שלהם, שם בסלון, ולשמוע על מה בעצם רוצים לדבר עם השר, ועם הגיעו, קודם כל להכין אותו, להתקן אותו וכך הלאה. זה היה בהחלט מאוד מרתק. למה? מה במיוחד ככה שווה את תשומת לבך במפגש הזה עם המקבילה הרוסית בסלון האווירי בלבורז'ה בפריז? תראה, אני יכול להגיד שאני אמנם מבין קצת רוסית מהבית, אבל זה לא הייתי אומר זאת שפה שאני דובר אותה, כן? אבל פה ושם, מה שעוזר לי היום גם עוזרת בית, לפעמים אשתי לא מצליחה להסביר לה משהו בעברית, אז אני שם את המילה הרוסית שאני מכיר, ואז היא מיד היא... תן לי איזה דוגמית קטנה לאיזה שליפה שלך בשפה הרוסית. לא, זה חומרים, החל מפוז'ליסטה בבקשה, וספסיבה שזה תודה, ובכלל, אבל אני קצת... מה שנקרא, קצת יודע לקשקש, לא, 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 לא הרבה יותר מזה. מנוע של מטוס? לא, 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 בתחומים האלה. עסקאות של מיליארדים במטוסים? על התחומים האלה לא נכנסתי. אני רק יכול לומר לך שההורים שלי, אבי שנולד בסמרה, שזה ככה די במזרח, ואימא שלי שנולדה באודסה, אמנם זה אוקראינה, אבל הם, גם אחרי שהם עלו ארצה וכבר דיברו עברית, אבל לפעמים ביניהם מדברים רוסית. הבנתי, זה היה משהו, אתה יודע איך זה, זה... משהו בשפה, בשיחות מהמטבח. כן, ואתה גם סבתא שחיה אצלנו עד שהיא נפטרה ב-1953, אז איתה היינו מדברים רק רוסית, כי היא לא הספיקה כבר ללמוד עברית, האמא שלי. וכך הלאה, ובהחלט זה, כמו שאומרים, הייתה דחיפה לקראת המפגש הזה איתם, עם הרוסים. אני לא זוכר אם אני עברתי לך את התמונה, אבל אחת התמונות שהצטלמנו ביחד עם טייס הניסוי הראשי של התעשייה האווירית שלנו, שגם הוא היה שם, הצטלמנו עם טייס הניסוי הראשי של הרוסים ליד מיג 31. זה היה אז באותם ימים
אי אפשר לראות אותו כמעט. זה שהוא בא, ואני רוצה להגיד לך שאחת התנועות הדי מרגשות, זה כבר היה אחרי מלחמת המפרץ. כן. כשהגיעו המטוסים האמריקאים ממדבריות עיראק וכך הלאה, אפשר היה לעבור על ידם ועם היד למשש את האבק שהצטבר בכל מיני פינות של הכנה וכך הלאה, כי המטוסים האלה היו שמה. מטוסי קרב פעילים? כן. מטוסי קרב, איך אומרים, תרתי משהו בפעילים, כן, שהיו, לא כל כך הגיעו להישגים, אבל זה סיפור אחר. האמריקאים במלחמת המפרץ, אבל בהחלט במפגש עם הגנרל הרוסי, אז בלבורג'ה, איך נעשה מנגנון התאום, שהוא ככה, מה שנקרא, דרך המוציאים והמביאים, המושכים בחוטים מאחורי הקלעים, כדי לוודא שהפגישה תהיה מוצלחת? איך הריקוד העדין הזה בפגישת החננה? כותבים פרוטוקול, כותבים מה יעלה, מה לא יעלה? לא, זה הייתה ברוח חברית, וזה לא, הייתה שיחה, ממש רק שיחות... לא פורמליות. שיחות לא פורמליות בעל פה, ובהחלט... לא מעבר לזה. כי היום כשיש שיחות לא פורמליות בעל פה, בין אפרופו כוחות חיל האוויר של רוסיה ושל פוטין וחיל האוויר הישראלי, סביב להבדיל הזמנים והעידנים, תקיפות מעל סוריה, מתחת לסוריה, לצד סוריה, על פי פרסומים זרים, השיחות האלה מתנהלות לפעמים בטונים, כך על פי פרסומים זרים, מעט יותר תקיפים. כן, זה בהחלט גם קורה, אבל אז האווירה הייתה באמת... נינוחה. מאוד נינוחה, מאוד, מאוד ייחודית, זה היה די בראשית התקופה של ככה התפתחות היחסים שלנו איתם. פה עכשיו אנחנו רואים תמונה אחרת, מישה ארץ נולד בקובנה. כן. דרך אגב, אתמול ראיתי איזה קטע בטלוויזיה, באחד הערוצים מראים, מוצאים כל מיני תמונות היום וצילומים שעשו אותם הגרמנים, בתקופת מלחמת העולם, שמה בקובנה, והם קוראים, קראו אז שצילמו את זה, אבל גם היום הקריינים מדברים על קאונס. וקובנה היא, אנחנו מכירים אותה בכך כקובנה, אבל בעצם הם קוראים לקאונס, לעיר. ומי שנענה להצעה שלהם לבקר שמה, בעצם טסנו קודם כל לפינלנד, בפינלנד הייתה שרת הגנה. הפינית. הפינית. הייתה שרת הגנה, והיו להם כוחות פה באום, בצפון, אז נפגשנו איתה, ולאחר מכן הלכנו גם למפעלי נוקיה. אז, אני רוצה להגיד לך, פעם ראשונה שנפגשנו עם הקטנטנים האלה של נוקיה, ואני באתי עם מכשיר של אלקטרה, זה היה, או משהו כזה, שפלאפון התחילו להשתמש בו, אם אתה זוכר, זה היה משהו בערך כמעט גובה של 30 סנטימטר. כן, זה היה פלאפון... שאיתו נסעתי ואיתו הסתובבתי, אבל מה? כשהגענו להלסינקי, אז בא אליי הנספח הצבאי שלנו בארצות סקנדינביה, ואמר לי, תשמע, אתה נוסע עכשיו לשם, בוא אני אקל אליך. אני אתן לך, אתה תשאיר לי את הטלפון שלך, אני אתן לך טלפון שיש לנו פה בנספחות, קטן, בכיס, אין לגמרי. בעיה. יהיה לך יותר קל לדבר עם הארץ ככל שצריך, בדרך חזרה, ממילא אתם עוברים דרכנו, אתה תשאיר לי אותו. אז זה, אבל זה, זה, שם התחיל עידן הסלולרי מבחינתי. זאת אומרת, זה, לקחת בחשבון, זה היה לטובת מי שמצטרף, זה הטלפונים האלה היו סוג של הסמארטפון של תחילת שנות ה-90, הנוקיה היה the state of the art, הטלפונים כן? הכי משוכללים בעולם, כן? חברה פינית, פרצה גבולות. נכון, ומשם טסנו באמת ל... אנחנו רואים את התמונות שמתחלפות לנו ברקע. לוילנה. כן. נחתנו בשדה התעופה של וילנה, וחיכה לו משמר כבוד, רסמי לחלוטין, מה שנקרא, של 120 חיילים, אפשר פה לראות את התמונה, הם עומדים, והוא עבר וסקר את השורות, ועברנו בביקור שהיה גם רשמי, וגם יהודי,
לגמרי, ויש גם באמת בתוך בית העלמין, גם היא שם חוויה מאוד מאוד מיוחדת על רקע אחת התמונות. תראה, אתן לך דוגמה למשל, היינו במה שנקרא אצלם הפורט התשיעי. כן. שזה היה אחד באותם אקס מבצרים שהגרמנים השתלטו עליהם, ושם הם סגרו יהודים ואחר כך הרגו אותם. הביאו אותנו לזה משקוף של חלון, שיהודים רצו להשאיר מזכרת, הם חרטו עם מסברים, עם סכיני גילוח, שקעים כתובים, הם כתבו עם סכיני גילוח על העץ, הם הקיזו מדמם ומילאו עם הדם את השקעים האלה שהם חרצו בעץ כדי שישאר. מיד אחרי המלחמה, אטמו את זה עם זכוכיות שקופות כמובן, אבל אטימה מוחלטת, כדי שאפשר יהיה לקרוא גם, שזה נשאר, שמות, כי הם לא, לא כתבו הרבה, אבל כאילו על השמות וכך הלאה. אז עשינו סיבוב שם, היינו בפרלמנט, ומישה שגדל שם גם בכל זאת עד שלב מסוים, והם עזבו בשבוע הראשון של פרוץ מלחמת העולם את, את, את ריגה, הוא היה זה, הוא גדל בריגה בשנים הראשונות, ונפגשנו עם חברי ועדת חוץ וביטחון, ומי שהיה גם יושב ראש ועדת חוץ וביטחון של הכנסת שלנו, ואני זוכר שיחה קשה מאוד שהייתה לו עם אחד מחברי הפרלמנט, שאני ככה הייתי באיקון, כי חששתי ש... עוד רגע זה הולך להגיע לזה מגע גופני. להפריד לך זה שלום אם יקרה משהו פה. עם מישה ארנס, מגע גופני, מי היה מאמין? על רקע מה? על רקע זה שהמקומי ניסה להמעיט מחלקם שלהם. תראה, אחרי שראיתי את הסרט הזה אתמול בטלוויזיה, בהתנהלות ובהתנהגות של מקומיים עם יהודים, ראיתי תמונות למשל שאנשים מקומיים עם מוטות באובי כזה, שניים עוברים ומסתובבים, ואתה יודע, כשזה הולך לרוחב ומסתובבים, ובכל מי שפוגע שיפגע. יהודים. יהודים כמובן והכל, ועוד מראות קשים מאוד. ומי שארן זוכר את המראות האלה, הוא גדל שם, הוא היה שם, הוא ראה אותם? לא, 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 לא. אבל הוא שמע עליהם? ודאי ששמע. ואז הוא מאבד... אבא שלו... מאבד את מה שנקרא בעברית losing his temper. לא, תראה, אבא שלו היה איש עסקים, היה לו, הפעיל תחנת קמח. כשפרצה המלחמה ביום אחד בספטמבר, הוא היה בשוודיה, בכלל, בנסיעת עסקים. הוא לא חזר כבר חזרה הביתה, הוא הזעיק את המשפחה, סידר איכשהו לכולם, בימים הראשונים שאמר, אז עוד לא היה, התמונה לא הייתה כל כך חריפה, הוא אמר, זה התחיל, אנחנו לא יודעים איך זה יימשך. שלף אותם משם לשוודיה, ומשם הם נסו לארצות הברית. מדהים. זה ההיסטוריה האמריקאית של מישה. עכשיו, באותו שבוע, לקראת סוף השבוע, עשו לנו מפגש שכאילו בין יום הזיכרון לשואה והגבורה לבין יום העצמאות. זה עוד בטרם יום הזיכרון שלנו, ויש אולם שהשלטונות החזירו לקהילה היהודית של איזה 1,000 מקומות ישיבה. אז כמובן שמי שעלה וברך והכל וזה, אני באתי לשם באותה תמונה שראינו קודם, כן. של לבוש השרד שהיה לי לצורך כאלה ביקורים מיוחדים בחול עם חליפה דקון כזאת והכל. ואחרי שנגמר וכמעט התחילו את ההופעה האומנותית שהם הכינו, אז מי שקם, הוא אומר, רגע, סליחה, אני רוצה להתנצל. הוא אומר, אני ברחתי ואתם ברחתם, אבל אני לא אמרתי לכם, כי הוא יושב קדימה, אז לא כולם יכלו לראות אותו. נמצא פה המזכיר הצבאי שלי, שהוא איש צבא הגנה לישראל, גנרל בצבא הישראלי. אני מבקש ממנו, שאני אקום ושכל הקהל יוכל לראות אותי. וכל האלף איש מוחאים כפיים, כמובן שלא לא מתוך היכרות איתי, חברים, אני לא מחפש פה להיות צנוע, אבל בשבילם, שאליהם מגיע,
גנרל ישראלי שהנה הוא בא ובמדים והנה הוא עורך פה רשמי של הממשלה, להם זה היה כבוד גדול מאוד, בשבילי זה מזכרת הייתה ברור. חזקה מאוד, על כל פנים עשינו שם את, את הביקור הזה, ואיך אומרים, היום כמובן מערכת היחסים היא כבר סיפור אחר לחלוטין. אגב, באינסידנט עוד, הזה... עוד השלמה אחת. בבקשה. אמר בי שאני, הוא אמר להם מראש, אני רוצה לבקר בבית בריגה שבו בעצם אני גדלתי, ששם נולדתי. שמה הם עשו? בהרבה מקומות, להם היה בית יחסית גדול. כן. הצבם היה יחסית טוב. הם עשו באחד באחת הדלתות שחיברה בין חלקי הבית, הורידו את הדלת, סגרו את הקיר, פתחו עוד דלת למסדרון, והבית הזה הפך להיות שתי דירות. וואו. באנו לשמה, וטוב, מי שכמובן פחות או זכר, למרות שהוא היה ילד בן 5-6 כשהם עזבו שמה, והאישה שגרה שם, שגרה לבד, פחדה בתחילה שבכלל הוא בא, כי הוא מתכוון, הם אמרו לה, לא, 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 אין לך מה לדאוג, זה, הוא בא לראות את הבית שבו הוא גדל, הוא לא מתכוון, אין לך מה לדאוג, וכך הלאה. יותר מזה, הוא הכין לה מראש מזכרת של כזאת של משרד הביטחון, שנותנים עם הסימן ועם הכל, ונתן לה את התשורה הזאת, לגברת הזאת, ואז הוא גם השלים את ה... סגר את המעגל. סגר בעניין הזה את, את המעגל... הרגשי. כן. של הידוע שלו. שהיה לו עם, עם הסיפור הזה של ארצות הסקנדינביות וכך הלאה. ואחר כך חזרנו הביתה דרך פילנד, וחזרתי חזרה לסלולרי. למקל רואים הזה, שגם משדר. ירמי אולמרט, המון תודה לך על התיאור הזה, על התמונות האלה ועל הסיפורים הללו. תודה רבה. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכם שאתם יחד איתנו, אם יש לכם גם כן תמונות שבהם אתם רואים את ירמי אולמרט מתוך מסעות חייו, לטובת הספר, לטובת האתר, לטובת הרשתות החברתיות, לטובת הרצאות, פשוט צרו קשר. איך? רשתות חברתיות, האתר, הספר החדש שיוצא לאור, מוזמנים פשוט לבוא להקליק, ובמקרה של ירמי גם פשוט להרים טלפון. תודה רבה לכם שאתם יחד איתנו במשדר הזה של Content on Now TV.